גבירותיי ורבותיי, אחר הצהריים טובים, אנחנו מקדמים בברכה את כבוד יושב ראש הכנסת, חבר הכנסת יולי יואל אדלשטיין, מלווה במנכ״ל הכנסת אלברט סחרוביץ'. אדוני יושב ראש הכנסת, חברי כנסת, חברי האספה הכללית וחבר הנאמנים של הקרן, חברי ועדות הפרס, מקבלי הפרסים ובני משפחותיהם, קהל נכבד. אני מתכבד לפתוח את טקס הענקת פרס קרן יושב ראש הכנסת לאיכות החיים לשנת תשע"ז-2017, ולהזמין את כבוד יושב ראש הכנסת, חבר הכנסת יולי יואל אדלשטיין, לשאת דברי ברכה. אדוני היושב ראש. תודה רבה. קודם כל חברי הכנסת, סגן יושב ראש הכנסת, חבר הכנסת יצחק וקנין, יושבי ראש ועדת הפרס, ועדות הפרס בעצם, חברי הכנסת יפעת שאשא ביטון ודוב חנין, שופטת בית המשפט העליון בדימוס, השופטת דליה דורנר, חברי חבר נאמנים, חברי האסיפה הכללית, חברי ועדות הפרס, מנכ"ל הכנסת, סגן מזכירת הכנסת ומנהל הקרן נזם בדר, כרגיל אנחנו מודים לך על כל העבודה השוטפת שאתה עושה לאורך כל השנה על מנת שהפרס הזה יצא לפועל, ואחרונים חביבים, קלות וחתני הפרס, כל בני המשפחה, קהל נכבד. אני רוצה לפתוח במשהו שאולי יש לו פוטנציאל לעשות כותרת. מדינת ישראל היא מדינה שטוב לחיות בה. וזה לא משפט ששומעים אותו הרבה, וזה לא משפט שהוא בעד ממשלה זו או אחרת או נגד ממשלה זו או אחרת. זאת תשובה שהישראלים נותנים במדד העושר העולמי, וכמה שמנסים לשכנע אותם שהכל לא הולך והכל תקוע והכל רע, עדיין במדד העושר העולמי האוכלוסייה הישראלית מדרגת את עצמה במקום מאוד מאוד גבוה. זאת המציאות שמשתקפת, כמו שאמרתי, במחקרים האלה, והמציאות הזאת היא לא מעשה ניסים. היא התוצאה של הרבה מעשים קטנים. אלו מעשים של נשים וגברים רבים, רבים מספור, שמצטרפים יחד ומצליחים לבנות כאן חברה טובה. אלו האנשים שבאופן הפשוט ביותר רואים במדינת ישראל בית. כמו בבית, הם מרגישים שהאחריות שלכולם יהיה טוב מוטלת גם עליהם. הם פחות מחפשים אשמים ופחות מנסים להעביר את האחריות. האחריות שהמרחב יהיה בטוח מוטלת עליהם. האחריות לשמור על הישגי העבר לטובת הדורות הבאים מוטלת עליהם. את הפרסים היום אנחנו מעניקים לארגונים ועמותות שלקחו את האחריות הזאת על עצמם. לא חיכו לממשלה, לא המתינו לרשויות, קמו ועשו מעשה. אני בטוח שהדרך לא הייתה קלה והיו הרבה מאוד קשיים. גם אנחנו בבית הזה לפעמים יודעים להרים קשיים על יוזמות טובות. אבל הקשיים היו, אבל התגברתם עליהם. אבל בסופו של דבר, כפי שגם מעידות ההחלטות של ועדות הפרס, הצלחתם. הפכתם את חיינו לטובים ואיכותיים יותר, ואת מדינת ישראל למקום, אותו מקום, שטוב לחיות בו. אני גאה לעמוד מאחורי הענקת הפרסים האלה, שניתנים בשם הכנסת, בתודה גדולה. מאחוריהם עומד מסר חשוב. הדמוקרטיה הישראלית אינה מתחילה ומסתיימת בכנסת. כפי שאמרתי, הדמוקרטיה הישראלית היא לא באחריות ממשלה זו או אחרת. היא מבוססת על האקטיביות של החברה הישראלית, על העמותות שאתם וגם אחרים רבים הקמתם, על היוזמות הקהילתיות שהובלתם. אני מאמין שזו הדרך שתוביל אותנו לשגשוג לאומי ולאיכות חיים. תודה לכולכם מקרב לב על הנכונות ועל הפעילות המבורכות למען החברה הישראלית, החברה של כולנו.
למען איכות הסביבה, לשיפור חייהם של נערים בסיכון, וכן של נשים שניצלו ממעגל הזנות. אנחנו רגילים לומר שכל העוסקים בצרכי ציבור ואמונה, הקדוש ברוך הוא ישלם שכרם. אבל עד שהוא יעשה זאת, הוא בטוח יעשה זאת. גם לנו יש תפקיד. אנחנו מתכבדים להביע בפניכם היום את מלוא הערכתנו על כל מה שהצלחתם להשיג. עלו והצליחו. לסיום, אני רק רוצה להודות גם לחבריי חברי הכנסת שנטלו חלק בוועדות, יחד עם נציגי ציבור. מלאכתם לא הייתה פשוטה. מותר לגלות שהיו לנו גם ויכוחים סוערים אצלי בלשכה כשהביאו לי את התוצאות של הדיונים, אבל בסופו של דבר הראויים ביותר קיבלו את הפרסים. ראויים רבים נוספים השנה לא קיבלו את הפרס, אבל אנחנו בטוחים שתמשיכו בפעילות. מי יודע, עוד פרסים רבים מחכים ומצפים לכם על פועלכם. תודה רבה. תודה לך, אדוני יושב ראש הכנסת יולי אדלשטיין. חבר הנאמנים של הקרן החליט להעניק פרסים השנה בשני תחומים. התחום הראשון, איכות הסביבה. והתחום השני, העשרת חיי החברה על ידי תרומה או יצירה בשדה האומנות, ההגות והחינוך. הפרסים יוענקו לארבעה זוכים בסך הכל. אבל נפתח, כמו שתמיד, בקטע מוזיקלי, השיר שווים, ביצוע יניב דאור, מילים ולחן אילי בוטנר, וילוו את השיר בשפת הסימנים 10 ילדים מעמותת כנפיים של קרמבו. שקר
מושבים, אתה תהיה לי בית ואני לך ימים, ונזרום ביחד עד אין סוף, שנייה לפני שקו החוף מגיע, שנייה לפני שקו החוף מגיע. איזה יופי. תודה ליניב דאור ולילדי כנפיים של קרמבו. וכעת נעבור לחלוקת הפרסים. תחילה בתחום הראשון, איכות הסביבה. אני מתכבד להזמין את חבר ועדת הפרס, מר נאור ירושלמי, לקרוא את נימוקי הוועדה לזוכה הראשון, האגודה הישראלית לאקולוגיה ומדעי הסביבה, תוכנית ממשק. שלום לכולם. האגודה הישראלית לאקולוגיה ומדעי הסביבה נוסדה בשנת 1983. האגודה פיתחה ומפעילה את תוכנית ממשק זו השנה השביעית ברציפות. התוכנית משלבת מדענים מצטיינים, בעלי תואר דוקטור, בעבודה במסגרת גופי ממשל שונים למשך שנה אחת. המטרה היא לסייע למשרדי ממשלה ולגופים נוספים בממשל להתמודד עם סוגיות משמעותיות בתחומי הסביבה ובנושאים משיקים. למעשה, תוכנית ממשק מביאה את השיח הסביבתי מדעי ללב תהליכי קבלת ההחלטות ובכך ייחודה. מעין ספרה וסייפה, אבל לא בקרב אלא בממשל. המדענים עוברים תוכנית הכשרה מקיפה, במהלכה הם רוכשים ידע על תהליכי קבלת ההחלטות בישראל, הזירה הציבורית וסוגיות של משפט, כלכלה ותכנון. עד כה השתתפו בתוכנית למעלה מ-50 עמיתים, בעקבות התוכנית נקלטו והשתלבו כ-60% מהבוגרים בעבודת הממשלה בצורה כזאת או אחרת, והם ממשיכים לתרום ולקדם את הנושא הסביבתי בממשל גם בעבודתם היומיומית. כל הכבוד, תהיו ברוכים. ואני מזמין איפה את דוקטור נטה ליפמן ואת דוקטור ענת בונשטיין לקבל את הפרס מידי יושב ראש הכנסת, חבר הכנסת יולי יואל אדלשטיין, ולשאת דברים. חברי הוועדה, הצטרפו אלינו. בוקר יום ראשון. אני מציגה בישיבת הממשלה את התוכנית הלאומית לתחבורה חכמה במטרה להעביר אותה כהחלטת ממשלה. היא עוברת. אחרי זה אני רצה לקחת חלק בישיבה עם בחירי ות"ת לגיבוש תוכנית עבודה לאקדמיה. בהמשך היום אני פוגשת את מנכ"ל אחד מתעשיות הרכב העולמיות הכי חשובות בתחום וחושפת בפניו את החדשנות הישראלית. וזה רק עוד יום. יום עמוס ומרתק. אחד מרבים שעוברים עליי מאז שהגעתי לשירות הציבורי. כל יום מרגש אותי מחדש. כל יום מלא בעשייה, בעניין, בחשיבה מחוץ לקופסה. כל יום הוא עולם במלואו, עבורי, עבור מישהי כמוני, שבאה מהמעבדה, רצתה לצאת מחלוק המעבדה וכפפות, ולהגיע למקום שבו אני יכולה לעשות שינוי. מקום שבו אני יכולה לתרום, לתת מעצמי וממה שרכשתי בכל שנות לימודיי. וזו בעיניי המהות של ממשק. התוכנית הזאת מאפשרת לנו, למדענים שרוצים לעשות שינוי ולעשות משהו משמעותי בחיים, להיות חלק מהעשייה הממשלתית.
ממשק מאפשרת לנו לצאת מהמיקרו ולהסתכל על המקרו, על העולם, על האתגרים הסביבתיים שאיתם אנחנו צריכים להתמודד, על הכלים שבאמצעותם אנחנו יכולים לנסות להשפיע. את הדרך שלי בשירות הציבורי התחלתי כעמיתת ממשק במנהלת של התוכנית הלאומית לתחליפי דלקים ותחבורה חכמה במשרד ראש הממשלה. לפני כמעט משנה מוניתי להיות ראש התוכנית. עבורי זה רגע מרגש במיוחד. ברגע הזה הבנתי והפנמתי איזה כברת דרך עשיתי, מהדוקטורט בביוכימיה ועד לעמוד בראש תוכנית לאומית. עד לתפקיד הזה, שכולל ניהול צוות, ניהול פרויקטים מערכתיים, בו שותפים כמה גופים במשרדי ממשלה, ניהול תקציב של תוכנית שלמה, זאת לצד היכולת של לקדם סוגיות מדעיות וטכנולוגיות ולהפוך אותם למדיניות. כשצעדתי לפני מספר חודשים ליד גבעת הקפיטול בוושינגטון, בדרך לפגישה עם בכירי משרד האנרגיה והתחבורה האמריקאי, עצרתי לרגע והסתכלתי סביבי, ואמרתי לעצמי, אני לא סתם מתיירת פה, הגעתי לכאן כדי לייצג את מדינת ישראל בכבוד ובגאווה. זה מה שתוכנית ממשק העניקה לי. תודה רבה. תודה רבה גברתי וברכות חמות לזוכים. אני מבקש לברך גם את חברי הכנסת שהצטרפו אלינו, חברת הכנסת עאידה תומא סלימאן, חברת הכנסת יעל כהן פארן. כעת אני מזמין את יושב ראש ועדת הפרס, חבר הכנסת דוב חנין, לקרוא את נימוקי הוועדה לזוכה השני, עמותת אזרחים למען הסביבה. תודה רבה. זו הייתה זכות גדולה לכהן בוועדת הפרס הזו. באמת הבחירה הייתה קשה, ההתמודדות הייתה גדולה, ראינו המון המון יוזמות נהדרות וזה היה כיף לראות את הדברים הנפלאים האלה, ולכן היה לנו קשה לקבל החלטות, וכמו שאמר היושב ראש היו גם ויכוחים, ואנחנו שמחים שקיבלנו בסופו של דבר פה אחד את ההחלטות שקיבלנו. אני רוצה להצטרף לתודות לחבריי בוועדת הפרס ולסגן מזכירת הכנסת נאזם בדר, לנחלה שרם שליוותה אותנו בעבודה, זו הייתה עבודה רבה ומאוד יפה. עמותת אזרחים למען הסביבה בגליל היא ארגון ארצי שהתחיל מהגליל. הוא התחיל מהגליל אבל היום נמצא בארץ כולה. הגליל אזור נפלא, יפה, כולנו אוהבים אותו. אבל אזור שלפעמים ברגעים מסוימים יכול להתאפס כחצר אחורית, לא רק במזבלות פיראטיות, אלא גם במקומות שאנחנו בסך הכל גאים בהם, כמו אזור הארץ כולה. הארגון הזה מאופיין לא רק בעשיית שטח, אלא בשותפות בין יהודים וערבים, בהבנה שהקשיים הם משותפים, אבל הקשיים המשותפים מייצרים גם אתגרים משותפים, והאתגרים המשותפים יכולים לייצר גם עתיד משותף ואופק משותף ליהודים וערבים לחיים טובים, שוויוניים וראויים בגליל ובארץ כולה. ויש משהו בארגון הזה שמאוד משקף את הדמוקרטיה במובן העמוק שלה. עבודה של אזרחים שמבינים שלהשפיע על החברה זה לא רק ללכת ולבחור בקלפי, שזה מאוד מאוד חשוב, אלא זה גם לפעול ביומיום. עם מקבלי ההחלטות, מול מקבלי ההחלטות, לפעמים אפילו בביקורת על מקבלי ההחלטות, עלינו בכנסת, במערכת השלטונית, ביקורת שהיא לעתים נוקבת, אבל היא תמיד מאוד מאוד חשובה, והיא עוזרת לנו כמערכת להתנהל בצורה נכונה יותר. וכן, הארגון הזה הוא ארגון שהצליח בעבודת השטח שלו, בעבודת התקשורת שלו, ובעבודה שלו איתנו, מערכות השלטון במדינה, לייצר השפעה ולייצר שינוי בהיקפים מאוד מאוד משמעותיים. אני רוצה לסיים ולומר שמבחינתי זה לגמרי לא מקרי שיושב ראש הכנסת וועדת הפרס וחבר הנאמנים בחרו את התחום הסביבתי כתחום לתת בו את הפרס. הכנסת החליטה לפני כמה שנים בהנהגתו של חבר הכנסת יולי אדלשטיין היושב ראש, שאנחנו רואים את עצמנו כגורם משפיע ומוביל לשינוי סביבתי. הפרויקט החשוב של כנסת ירוקה שמתנהל כאן הוא שינויים בבניין, אבל אנחנו רוצים לראות אותו גם כפרויקט שיש בו גם מסר לחברה כולה, ולכן אני מאוד מאוד שמח שהייתה לי ההזדמנות לעמוד בראש הוועדה הזו. מאחל לכם המון המון הצלחה, הפרס מגיע לכם, הפרס מגיע גם לזוכים הראשונים שנשמעו פה קודם,
ואני בטוח שאתם תמשיכו לעשות את העבודה הנפלאה שאתם עושים. תודה רבה לכם. תודה רבה לחבר הכנסת דוב חנין, ואני מזמין איפה את נציגי עמותת אזרחים למען הסביבה, גברת ליאורה אמיתי וגברת ג'מילה הרדל וקים, לקבל את הפרס מידי יושב ראש הכנסת, חבר הכנסת יולי יואל אדלשטיין, וגברת ג'מילה הרדל וקים תישאר לשאת דברים. בבקשה. קודם פרס. כן, אנחנו יכולים להתחרט. כל הכבוד. גם את השאלה, למי מעטפה ולמי המעטפה? לי הכסף. אני שר האוצר. חברי הוועדה, תצטרפו. לא, לכיוון... ככה? כן, כן, בדיוק. לצד השני, בבקשה. לצד שני. תודה רבה. תודה לכם. כל הכבוד. טוב, נתחיל. טוב. עמותת אזרחים למען הסביבה, השם בערבית מואטנון מן אג'ל אל-ביאה, התחילה לפעול בתחילת שנות ה-90, בזכות, כמו שדוב אמר, קבוצה קטנה של תושבות ותושבים אכפתיים מהגליל, וכבר בשנים הראשונות התושבים האלה ניהלו מאבקים, ניקו נחלים וחופים, פרסמו מידע על הזדהמות מקורות המים בגליל, הפגינו נגד הקמת אזורי תעשייה שיש בסיכון לאוכלוסייה, והגיעו לכותרות בתקופה שהמודעות לנושא הייתה נמוכה מאוד. כבר בשנת 97 הם קיבלו את האות של השר להגנת הסביבה, ואחריו שורה של פרסים ואותות הוקרה נוספים וחשובים. בזכות אנשים ונשים כאלה, ובזכות הפעילים, התומכים והתורמים, העמותה הקטנה מהגליל הצליחה לעשות שינוי גדול. היא הצליחה להניע תושבים נוספים לפעולה כדי לשמור על הטבע ולהגן על בריאותם של מאות ואלפי תושבים מפני איומים סביבתיים שונים כמו מחצבות, תוכניות בנייה, מפעלים מזהמים בגליל ובמפרץ חיפה, לייצג תושבים בוועדות התכנון ובבתי המשפט, וליצור מרחב משותף לפעילות של יהודים וערבים ביחד בנושאים שחשובים לשני הצדדים באותה מידה. גם כאן במשכן הזה עשינו לא מעט עבודה, יזמנו והשתתפנו בהרבה דיונים של הוועדות, והצלחנו ליזום שני חוקים חשובים ולהכניס אותם לספר החוקים של המדינה בעזרת חברי כנסת כמו דוב חנין. התיקון לחוק חופש המידע שמחייב רשויות לפרסם מידע סביבתי בצורה יזומה, וחוק המזהם משלם שמאפשר הטלת עונשים באופן שתשלל הכדאיות הכלכלית של הגוף שפוגע בסביבה. זה לא היה קל בכלל, ועד היום זה לא קל. לא קל להיות ארגון שנמצא בצפון, רחוק ממוקדי קבלת ההחלטות, רחוק ממוקדי הכוח והכסף. לא קל לפעול במקומות מאתגרים ונדחים. לא קל לפעול נגד האינטרסים של בעלי ההון הגדולים. לא קל להיות בעמדת המתנגד והלוחם, הרבה פעמים אפילו מול המשרד הממשלתי שאמור לשמור על הסביבה ובריאות הציבור. ובעיקר לא קל לפעול בשיתוף פעולה יהודי-ערבי במקום שבו חוסר הצדק הסביבתי והחלוקתי זועק לשמיים, והמתח הלאומי דומיננטי בחיים של כל אחד ואחת מאיתנו יום-יום. על אף כל הקשיים אנחנו מצליחים להמשיך לפעול ולהשפיע, ובעיקר מצליחים במשימה הקשה, לגרום לעוד אנשים להאמין ביכולת שלהם לעשות שינוי, לפעול כדי לשפר את מציאות החיים שלהם ולא להיכנע לאיומים הסביבתיים השונים, ובעיקר לאלה מהם שלא הפנימו את האיזון הנדרש בין קדמה, פיתוח וכלכלה לבין עקרונות הקיימות ובריאות האדם. אני מודה ליושב ראש הכנסת, לחברי ועדת הפרס, לכל הנוכחים שהצטרפו אלינו היום, עובדים בעמותה, ועד מנהל, פעילים,
תומכים, תורמים, וכמובן בני משפחה יקרים. תודה. ותודה לך גברתי וברכות, וכעת אתנחתה מוסיקלית, ככה נהגו לומר פעם מזמן ברדיו. מה יותר מתאים מוואלס להגנת הצומח, מילים ולחן נעמי שמר, גם ילדי כנפיים של קרמבו שווים אלינו. ליניב דאור ולילדים המקסימים. נעבור לתחום השני, העשרת חיי החברה על ידי תרומה או יצירה בשדה האומנות, ההגות והחינוך. אני מתכבד להזמין את יושבת ראש ועדת הפרס, חברת הכנסת יפעת שאשא ביטון, לקרוא את נימוקי הוועדה לזוכה הראשון בתחום, עמותת הגל שלי. תודה רבה.
כבוד היושב ראש, אני ראשית רוצה להצטרף לדבריך. טוב לחיות כאן בארץ. לפעמים נדמה שנדרש אומץ לומר את המשפט הזה, אבל אני אומרת אותו כאן בכנסת בגאווה גדולה. עמותת הגל שלי. עמותה שהוקמה לפני כ-5 שנים על ידי שני צעירים, עומר טולצ'ינסקי וירון וקסמן, שהכירו באקדמיה, הפכו לחברים, ובחרו לשלב בין שתי האהבות הגדולות שלהם, עבודה עם הנוער בסיכון וגלישת גלים. וזאת מתוך אמונה שכל אחד יכול לעלות על הגל ולהצליח בחיים. חזונם ותחושת השליחות למען בני נוער הנמצאים בשולי החברה הישראלית, הביאו אותם לפתח תוכנית ייחודית המסייעת להעצמתם ולהתפתחותם האישית של בני נוער בסיכון באמצעות גלישת גלים. ספורט אתגרים מרתק המשלב התמודדות, למידה והתנסות, ולהקים את עמותת הגל שלי. נוער תופס דרך מתוך אמונה שלכל אחד ואחת מגיעה ההזדמנות לעלות על הגל. ההתנסות בים היא חוויה מעצימה, המאפשרת התמודדות עם הגלים והזרמים, עם מזג האוויר, עם הנפילות מהגלשן והקימה מחדש, ועם אי הוודאות ולכל אלה, השפעה מרחיקת לכת על המשתתפים בהתמודדותם עם אתגרי החיים. הם לומדים לא לוותר, להתמיד, ובעבודה קשה ובנחישות, להצליח. כי כמו בים, כך גם בחיים. בתחילת דרכם הדריכו בהתנדבות קבוצה בת 10 בני נוער, והיום כבר ישנם 750 חניכים. יכול להיות שכבר יותר ואני לא מעודכנת, אבל אנחנו נשמח להתעדכן. בעמותה גם עשרות מדריכים. מעל 1,000 בוגרים ו4 מרכזי גלישה פעילים, בבת ים, תל אביב, מבואות ים וכפר גלים. בני הנוער המשתתפים בתוכנית עוברים תהליך מרתק שבסיומו מתחדדת אצלם ההבנה שהדרך להצלחה כרוכה בהתמדה, אמונה עצמית ונחישות, גם מחוץ לים. הבוגרים המצטיינים בתוכנית זוכים לקבל לליווי אישי מעצים וכלים פרקטיים בהדרכה ומשמשים כאחים בוגרים לחניכים החדשים. בסוף התוכנית יוצאים בני הנוער לקורס במכון וינגט ומוסמכים בתור עוזרי מדריך גלישה. במהלך חודשי הקיץ מועסקים בוגרי התוכנית כעוזרי מדריכי גלישה. מאוחר יותר הם מתגייסים לצהל, דבר שהוא לא תמיד מובן מאליו בקרב האוכלוסייה הזו, וחלקם אף חוזרים לאחר השחרור להדריך בעמותה ומלווים בעצמם נוער בסיכון, וזאת מתוך ניסיונם האישי. אני מאחלת לכם, עומר וירון, הצלחה בהמשך התוכנית למען בני הנוער בישראל, ותמשיכו לעשות חיל ולרגש לא רק אותי בעשייה שלכם, אלא את כולם מסביב, ואני רוצה להודות לכם על הזכות שניתנה לי, הזכות המרגשת באמת, להיות יושבת ראש הוועדה. אז תודה רבה. תודה לך, חברת הכנסת יפעת שאשא ביטון. אני מתכבד להזמין את ראש עיריית בת ים, יוסי בחר, מר עומר טולצ'ינסקי, ומר ירון וקסמן, לקבל את הפרס מידי יושב ראש הכנסת, חבר הכנסת יולי יואל אדלשטיין, ומר ירון וקסמן יישאר לשאת דברים. אדוני יושב
היושב-ראש, אני יכול לומר כמה מילים דקה לפני כן, כי אני... יש פה מנחה קשוח, אבל נאפשר לך. משהו קטן, בהחלט. אני לא הגעתי על מנת לקבל את הפרס. הפרס הוא לגמרי של שני החבר'ה המדהימים הללו, עומר וירון. באתי, עזבתי את הכל, טסתי לפה, בשביל לחלוק להם כבוד ולומר להם תודה. החבר'ה הללו עושים עבודה נפלאה. הם מייצרים אזרחים טובים. כולנו יודעים שהרבה מאוד ילדים לא זכו לפתוח באותה נקודה שווה. ולעיתים הפערים אפילו מתעצמים בגילאים מסוימים. והם לוקחים את החבר'ה האלה, ואני מכיר את המשפחות, ואני מכיר את הילדים. והם עושים דברים נפלאים, ולא רק העיר בת ים אומרת לכם תודה, כל מדינת ישראל, אתם מייצרים אזרחים מצוינים. אנחנו במסגרת הרשות רק נתנו להם מבנה, האמנו ושמענו אותם. אבל הם עשו את כל העבודה, ואגב, זאת הצועה הכי גבוהה שקיבלנו על מבנה אי פעם בעיר בת ים הזה. תודה רבה. תודה רבה. כבוד יושב ראש הכנסת, מר יולי אדלשטיין, חבר הנאמנים וחברי הוועדה, חברי כנסת, זוכים שותפים, אורחים נכבדים, משפחה וחברים. אני רוצה לשתף אתכם בתחושת ההתרגשות של עומר ושלי באופן אישי. כשהכל התחיל מחלום של שני סטודנטים לחינוך ועשרה ילדים מדרום תל אביב, לא ציפינו אי פעם שנהיה במעמד הזה. אפתח בתודה גדולה לך יושב ראש הכנסת, וליו"ר הוועדה יפעת שאשא ביטון, לחברי הוועדה על שבחרתם בנו, על ההכרה בעמותה ובערכה של העשייה שלנו למען נוער בסיכון בישראל. הקמנו את הגל שלי מתוך אמונה שלכל נערה ונער יש את ההזדמנות לתפוס דרך ולעלות על הגל בכוונה לחיים טובים יותר, אם רק נדע לעלות אותם על הגל הנכון. לוקחים חלק בפעילות הגל שלי נערים ונערות מכל הקשת הישראלית. ערבים ויהודים, דתיים וחילונים, עולים וותיקים כאחד. המסר שלנו, עליו אנחנו חוזרים יום יום באוזני הנערות והנערים הוא, אם אתם רוצים משהו באמת, ואתם מוכנים גם להשקיע בשבילו, אז אתם הולכים להצליח. וכמו בים, כך גם בחיים. היום, 5 שנים אחרי שעזבנו עבודות ולקחנו הלוואות, אני גאה לשתף, וזה העדכון, שאנחנו פועלים עם 1,157 בוגרים. תודה רבה. וזו ההזדמנות גם להגיד תודה לעיריית בת ים ולמר יוסי בכר ראש העיר שהיו הראשונים שהאמינו בנו. הצלחנו לחולל שינוי בחייהם של נערות ונערים בסיכון והענקנו להם ארגז מלא בכלים שימושיים לעתיד טוב יותר, באמצעות התמודדות מעצבת בגלישת גלים. הגלישה שינתה גם לנו את החיים. דרכה למדנו איך להתמודד עם אתגרים וכישלונות, למדנו איך להציב מטרות וכיצד להשיג אותן. החלום שלנו היה ועודנו להעביר את זה הלאה, להפוך את גלישת הגלים לכלי חינוכי משמעותי, להשתמש במשאב הטבע שלנו ובספורט המופלא הזה כפלטפורמה להעצמה אישית, כחוויה מעצבת. עומר ואני צמחנו במסגרות חינוך בלתי פורמליות. שם ספגנו ערכים שמנחים אותנו ואת הגל שלי גם היום. יזמות, נחישות, אופטימיות ומקצועיות. הגל שלי קיימת ומצליחה בין היתר, כיוון שהתמזל מזלנו ופגשנו אנשים טובים באמצע הדרך. אנשים שהתחברו לחזון שלנו, מאמינים ביכולות שלנו, ומשקיעים בנו ובעיקר בנערות ובנערים. אנחנו נעזרים במגוון מומחים ואנשי מקצוע התורמים מזמנם, בכדי לסייע לנו להשתפר תמידית. מבחינתנו, זאת רק ההתחלה. החזון שלנו הוא להיות ארגון נוער משמעותי, שנוגע באלפי נערים ונערות עם מרכזים ימיים לאורך כל חופי ישראל. אני רוצה לנצל את ההזדמנות המכובדת הזאת כדי להציע וגם לבקש מכם. תמשיכו להשקיע, לפתח, לקחת סיכונים וליזום. המציאות המשתנה בקצב מסחרר דורשת מכולנו, גם מהחלשים שבינינו, להשתלב ולהצליח. בכדי שזה יקרה, עלינו כחברה להשקיע קודם כל בדור הצעיר. אנחנו רואים יום יום, שעה שעה, כיצד ההשקעה הזאת משתלמת בצורה משמעותית. היא מתבטאת בדור של נערות ונערים שמגלים את הכוחות שלהם ואת היכולת שלהם להצליח. ויש לנו הבטחה בשבילכם. הם יצליחו ובגדול. תודה רבה. תודה רבה, ברכות מקרב הלב.
אני מזמין כעת את חברת ועדת הפרס, גברת אימאן קאסם סלימאן, לקרוא את נימוקי הוועדה לזוכה השני בתחום הזה, עמותת המכללה, בית הספר לנשים החוזרות למעגל התעסוקה. כבוד היושב ראש, כבוד חבר הנאמנים, כבוד הסוחים, מכובדיי כולם, ערב טוב. אלמנטים רבים משלימים אחד את השני כאשר אנו עוסקים במעמד האישה. זכותה להתפרנס בכבוד, זכותה לקבל הגנה, תמיכה וביטחון חברתי וכלכלי. לכן הבחירה בהמכללה, בית ספר חברתי למען נשים החוזרות למעגל התעסוקה, מהווה אמירה חשובה. הן מבחינת הבעת הערכה לעשייה ולמאמץ שהמכללה עושים, והן להביע אמירה ברורה וחדה, במיוחד בתקופה זו, החובה להגן על נשים ולעזור להן להשתלב בשוק העבודה. המכללה הוקמה על ידי שתי נשים, איריס שטרן לוי, פעילה פמיניסטית ויזמית חברתית, וטל גרנות, פעילה פמיניסטית ועיתונאית לשעבר, לפני 3 שנים, ולפני שנה הפכה לעמותה. חזון המכללה הוא לפעול ליצירת מענים מספקים המייצרים יציבות כלכלית ותעסוקתית, עתיד בטוח וחיזוק הערך העצמי לנשים הנמצאות בתהליך שיקום ויציאה מעולם הזנות. המכללה פועלת באמצעות העברת סדנאות לנשים במגוון תחומים. הסדנאות פותחות בפניהם דלתות ואפשרויות לעבוד ולהסתכר. כל מפגש מלווה במנחה מקצועית, וכל אחת מהמשתתפות מלווה באופן אישי מרגע יציאתה לקורס ועד חזרתה למקום מגוריה. המנהלות המקצועיות שומרות על קשר רציף עם התלמידות ומסייעות להן גם בסיפוק צרכים נוספים כגון ביגוד וציוד מחיה בסיסי. לפי נתוני הארגונים הפועלים בתחום שיקום מזנות, 80% מהעוסקות בה מבקשות למצוא לעצמן מקצוע ואלטרנטיבה אחרת לפרנסה, אך אין להן מספיק מענים. ובדיוק כאן נכנסה המכללה. לתמונה היא נכנסה כאשר בשנה האחרונה למדו בה למעלה מ-75 נשים, וכ-65% מהבוגרות השתלבו בעבודה גם בעזרת תיווך וליווי של העמותה. להציל אישה מזנות זה גם להציל אותה ממעגל האלימות, העושק, ההשפלה, עבדות פיזית, כלכלית ונפשית. המכללה פועלת מתוך גישה פורצת דרך של הדדיות בתהליך הלימוד. יוצרת חיבור בין עסקים לבין אוכלוסיית שורדות הזנות. בנוסף, נשים היוצאות ממעגל הזנות הן מקור לידע והשראה לנשים אחרות על מנת לעבור אותו תהליך של למידה והפקת לקחים. ועל כן המכללה מארגנת מפגשים אישיים והופכת את אלו העוברות אותן לשגרירות הפועלות למיגור התופעה בקרב נשים אחרות שנמצאות בזנות. ועדת קרן פרס יושב ראש הכנסת לאיכות חיים החליטה להעניק פרס זה לעמותת המכללה, בתקווה שהפרס יהווה תמריץ, תמיכה, אות הוקרה ועידוד להרחבת המאמצים לעזור לכל אישה במצוקה על מנת לפרוץ לחיים חדשים. כמובן אני מודה שנתתם לי את ההזדמנות להיות גם חברה בוועדת הפרס. ברכות על הפרס ובהצלחה. ותודה לך, אימאן קאסם סלימאן. אני מזמין איפה את גברת איריס שטרן ואת גברת טל חמאוי גרנות לקבל את הפרס מידי יושב ראש הכנסת, חבר הכנסת יולי יואל אדלשטיין, וגברת טל חמאוי גרנות תישא דברי ברכה. בבקשה. Thank you.
יושב ראש הכנסת, חבר הכנסת יולי אדלשטיין, מנכ"ל הכנסת מר אלברט סחרוביץ', מזכירת הכנסת גברת ירדנה מלר-הורוביץ, חברות וחברי חבר הנאמנים של הקרן, חברות וחברי כנסת, חברות וחברי ועדת הפרס, מקבלות ומקבלי הפרסים והמשפחות, קהל נכבד. לפני כשנתיים הקמנו איריס שטרן לוי ואני את עמותת המכללה, בית ספר חברתי לנשים החוזרות למעגל העבודה. שאפנו להקים בית ספר חברתי שדלתותיו יהיו פתוחות בפני כל אישה שתרצה להפסיק עם הזנות וללמוד מקצוע בעל אופק, עניין ופרנסה. הכרנו בתחילת הדרך את רינת, אישה צעירה עם תינוק, ללא עורף תמיכה. היא הספיקה לעבור כל כך הרבה והיא רק בת 19. רינת התמידה, למדה מכירות בתחום האופנה, חזרה לקורסים נוספים ואף אמרה לנו שבזכות הלימודים למדה להגיד את מה שהיא רוצה ולעמוד על שלה. לאחר עבודה קשה שלה, תמיכה שלנו וסיוע בכל מה שיכולנו לרבות תשלום חלקי של שכר הדירה, התבשרנו שהיא התאחדה שוב עם ילדה לאחר שהוכיחה שהיא מסוגלת להחזיק בית ועבודה. כמו רינת פגשנו נשים נוספות ונהדרות שנדחקו לחצר האחורית של החברה ונאבקו במעט שיש להן כדי לסיים במכללה, מסגרת לימודית ולקבל תעודה מנייר, לפעמים בפעם הראשונה. כל זה בזכות העיקשות המופלאה שלהן ומעבר השני תמיכה ורוחב לב של קרנות ושל נשים ואנשים העומדים בראשן שעזרו בכל מה שהן יכולות והם יכולים. נשים ואנשים עם כוח שהבינו שזנות ואלימות כלפי נשים היא תופעה חברתית שצריך להיאבק בה יחד. אנשים ואנשים שהאמינו באיריס ובי אישית ובמכללה וחלקו את הכוח שלהן אותו איתנו. חלקן נוכחות פה היום ואנחנו רוצות להודות בצורה ישירה שוב. תודה. משמעותו של הפרס היא אדירה ומכירה בזנות ככזו שמתאפשרת ומתקיימת רק בשל ביקוש וחוסר תשומת לב חברתית. משמעות הזכייה עבורנו היא ההכרה שזוהי בעיה של כולנו, משום שכל עוד הזנות קיימת, זוהי אפשרות עבור כל אישה, האימהות שלנו, האחיות שלנו והבנות שלנו. היא אינה בעיה של נשים מסוימות הסובלות מבעיה שיש לדחוק הצידה. אנחנו רוצות להודות לוועדת פרס יושב ראש הכנסת על הבחירה בנו. אנחנו רוצות להודות מקרב לב לחברת הכנסת אליזה לוי ולצוות שלה, מיכל אלרן ואורית להב, חברת הכנסת לוי שהמליצה עלינו לוועדת הפרס ולא מסיתה לרגע את המבט מקירועה של הזנות, שואלת שאלות, דורשת תשובות ובין היתר תומכת בנו כדי שנוכל להמשיך ולעשות את העבודה שלנו. ובעיקר תודה רבה לכל אישה שמגיעה למכללה. תודה לך, טל חמאוי גרנות. בטרם נסיים, אני מבקש להודות לארגונים הנהדרים, לפעיליהם ולמתנדביהם, לרבות אלה שהגישו את מועמדותם לזכות בפרס, על פעילותם הברוכה, על כך שחשפו בפנינו את ישראל האחרת, ישראל היפה, בתקווה שיהוו דוגמה לרבים אחרים בחברה הישראלית. הקהל מתבקש לקום לשירת ההמנון הלאומי, התקווה. Oh,
קהל נכבד, תם הטקס, תודה רבה לכולם, המשך יום נפלא.